היי, אני אייל מינס, והיום אני אראה לכם איך טימס מסדרת לכם את החיים. ניהול הצוותים והמשימות הם המרכיב העיקרי ביום שלי. מבחינתי הפלאנר הוא הכלי השימושי ביותר, שם אני מקבל נקודת מבט על התקדמות הפעילות לפי תחומים, נושאים, עובדים, זמנים וכדומה. משם אני משתף את הלקוחות בתוכניות הרלוונטיות, גם אם הם לא חלק מהארגון שלי. גם המנהלים מתעדכנים משם באופן שוטף בסטטוס הפעילויות, מבלי לרדוף אחרי העובדים ולשאול אותם את השאלה הידועה, איפה אנחנו עומדים עם המשימה? את המשימות ניתן לראות בצורות שונות, כגון הלוח אותו אנחנו מכירים ואוהבים, אבל גם בתצורה של דשבורד שנותן לנו ראייה מלאה על הסטטוס של הפלן שלנו. יש לנו שם גם יכולת פילטור מתקדמת ואפשרות לראות את לוח השנה והמשימות הרלוונטיות לכל יום בחודש. אחד הפיצ'רים השמישים ביותר מבחינתי הוא הקומנטס. אפשר להתכתב על גבי המשימות, כאשר אין צורך אפילו להיכנס לפלאנר בכדי לראות או להגיב להתכתבות. הכל נעשה כמייל סטנדרטי שמתעדכן באופן אוטומטי בגוף המשימה. במהלך היום אני מקבל הודעות בערוצי הטימס, שחלקם יהפכו למשימות חדשות. עליהן אני אצטרך לעבוד. בלחיצת כפתור אחת אני יכול להפוך את ההודעות האלה למשימות בפלאנר. כמובן שניתן לעשות את אותו דבר מתוך המייל על ידי שימוש בפאוור-אפס. סימון של המייל בפלג הופך את המייל ישירות למשימה. שווה לנסות את זה, זה עובד נהדר. זהו, עכשיו אין יותר תירוצים. שכחתי, פספסתי, לא ראיתי. לכו תשלטו בזמן שלכם. יאללה, נתראה בטימס.